אני משתתף בטקס הזה כבר 3 שנים ברציפות, מאז מוניתי לתפקידי כחבר מועצת העיר ירושלים. בכל פעם הייתי יורד מהבמה וניגש לרב גודשטיין, שהיה מוציא את ידו מתחת לסמיכות, היה יושב כאן ממש, לוחץ לי את היד בחמימות. זו הפעם הראשונה שהרב לא נמצא, וגם אני, שלא הכרתיו לעומק, מתגעגע לאיש שידע לעשות חיבורים מיוחדים, וייסד מקום שהוא הרבה יותר מישיבה, הוא רעיון בפני עצמו. מי שראה את הגיוון העצום של הקהל שהגיע להלווייתו, הבין כי דמויות מסוגו של הרב מרדכי, שמאמינות בחיבור ולא בפירוד, בחיבוק ולא בהתבדלות, דמויות מסוג זה חסרות מאוד בנוף הכללי. ודווקא ביום שכזה, אני מתפלל שעוד מסר אחד מהשואה ילמד גם הוא, שכל ישראל אחים, יהי זכרו ברוך. כשלקחתי את ילדיי הבוקר לבית הספר, ברדיו דיברו על מצבם הקשה של ניצולי השואה בישראל. לרוב אני מחבא את הרדיו ומעביר למוזיקה כשיש ידיעות מהסוג הזה. אני לא רוצה לחשוף את ילדיי הקטנים לשיח כל כך עצוב ומורכב בגיל כל כך צעיר. אך הפעם, בגלל יום השואה המתקרב, החלטתי להשאיר. ותוך כדי שאני מקשיב לדברים, לפתע קיביתי את הרדיו. למה עצרת? שאלו אותי אחד הילדים, ולא כל כך הצלחתי לענות, למרות שידעתי את התשובה. אני רוצה לספר לכם על מרד גטו ורשה, עניתי להם, והצלחתי להשכיח מהם את השאלה. זה לא שאני מעוניין שיכירו רק את הגבורה, וזה לא שאני מחפש שישמעו רק סיפורים עם סוף שיש בו תקווה. הסיבה האמיתית שעצרתי היא שהרגשתי שאם אנחנו מדברים על עזרה לניצולי שואה, אז כנראה שלא הפנמנו את המסר שהשואה השאירה לנו. המסר שעלינו לגלות רחמנות כלפי כל אחד וכל אחת, בכל מצב, ולא רק במידה ושרד את התופת. קשישים במדינת ישראל, בין אם שרדו את השואה לבין אם לאו, לא צריכים לחיות בבדידות, בקור וברעב, נקודה. השואה לא צריכה להיצרב בתודעה הלאומית בתור מקור לאחריות אך ורק כלפי מי שעבר אותה. המסר הוא הרבה יותר עמוק. המסר הוא שכעם יהודי אסור לנו לעמוד מנגד, לא כשקשישים סובלים ולא כשבני אדם במדינה שכנה נטבחים. לא תמיד נוכל לפתור את כל הבעיות, אבל תמיד חובה עלינו לנסות. ולצד המסר הזה יש מסרים נוספים שעל הדורות הבאים לשמוע, כמו המסר על כמה קל להיגרר אחרי רוע מוחלט. בספרו הזה הוא האדם מספר פרימו לוי שהדבר שזעזע אותו יותר מכל הייתה התחושה שמאז שנוצר האדם, היה ברור שרצח של אדם אחר הוא מעשה פסול. וכשהביט מעבר לגדר של מחנה השמדה אושוויץ, הדבר שהטריד אותו יותר מכל, הוא כיצד הכפריים שגרים בסמוך חושבים שמאחורי החומה מותר לשבור את הנחת היסוד הבסיסית הזאת. כי הרוע הוא ממכר, הוא מתפשט כמו וירוס, ואסור ללקוט בעיוורון כלפיו. וכמו המסר, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלוטנו. לא משפט פופולרי, אבל משפט שמעולם לא הוכח אחרת. כשאתה נולד יהודי, זה בא עם אחריות. האחריות הזאת מביאה לעשייה. והעשייה הזאת גורמת לכך שיש מי שרוצה בהשמדתך. זה היה נכון אז, וזה נכון היום, וצריך להפנים את המשפט הזה לא כדי לחיות בתודעת צנעה, אלא כדעת שמי שעושה, נוקט צד, מוביל ולוקח אחריות, גם מקים עליו אויבים ושונאים, ואסור אף פעם שזה ירתיע אותנו מלעשות את הדבר הנכון. והמסר על איך מעט מן האור מגרש הרבה מן החושך. הסיפור של יוסלה שנתן מהלחם שלו לילד החולה, או של אנה שהחביאה וגידלה במשך כמה שנים תינוק שלו שלה במחנה השמדה. על חסידי אומות העולם שסיכנו את עצמם כדי להציל עוד נפש אחת, על מיליוני המקרים שבהם אנשים עשו דבר אחד קטן וטוב למישהו אחר, גם במקרים של סיכון אדיר. או כמו המסר שאם אין אני לי מי לי, על האדמור מפיאסצ'נה ועל אבא קובנר, על מרדכי אנילביץ' ועל חייקה גרוסמן, על הרב מנחם מנדל מורגנשטרן ועל צבי לובטקין, ועל עוד רבים ורבות שקצרה היריעה מלהזכירם. כולם גיבורים וגיבורות שגילו מנהיגות גם בזמנים הקשים ביותר. וידעו לתת תקווה במעשיהם לעוד רבים ורבות. והמסר המשמעותי מכולם, הסיפור שהילדים שלנו חייבים לשמוע על ובחרת בחיים.
על איך אפשר לעבור את הזוועה הגדולה ביותר בתולדות ההיסטוריה האנושית ולהמשיך לדבוק בחיים. בין אם ניקו רחובות כמו הגיבן מתל אביב, או שזכו בפרס נובל כמו אלי ויזל, בין אם הקימו משפחה או שלא הצליחו להתגבר על העצב, הבחירה להמשיך ולחיות היא השיעור הגדול ביותר שאפשר לקבל. כשהילדים שלי יגדלו, לא יהיו ניצולי שואה שיתהלכו ביניהם, אלא רק סיפורים שישאירו אחריהם. סיפורים עם מסרים ולקחים שעלינו להפנים כעם וכמדינה. סיפורים שמחנכים אותנו לקחת אחריות, סיפורים שיש בהם הרבה תקווה. כי בסוף, גם בתוך טרגדיה נוראית שאין לה אח ורע בהיסטוריה, העם היהודי המשיך תמיד להאמין שיהיה טוב, ואחז בטוב הזה כדי להמשיך קדימה. הוא הכיר באחריות שלו כדי לאסוף את השברים, ולמצוא את הכוח לעשות מסע ארוך ומייגע לארץ ישראל. מסע שבסופו יקימו פה את חזון אחרית הימים, את מדינת היהודים, את המקום שתפקידו לתת לעולם תקווה.